דווקא עכשיו, כשכולנו מחכים לשובם הביתה של 132 החטופות והחטופים, חשוב להזכיר את כ10,000 הפלסטינים שחטופים בידי ישראל. קוראים להם אסירים ביטחוניים. אז למה אני קורא להם חטופים? כי מי שעצר אותם הוא כוח צבאי זר של מדינה אחרת שפלש לבית שלהם ושלף אותם משם. הם לא אזרחים של המדינה הזאת, הם לא כמונו שותפים בקביעת החוק שעל בסיסו הם נעצרים, כלומר אין להם זכות הצבעה. חלקם הקטן חשוד בהתנגדות אלימה, רובם נעצרו כי פשוט אנחנו רוצים לגדוע כל התארגנות לאומית פלסטינית. יש שם פוליטיקאים, חברי מועצה, סופרים, עיתונאיות, פעילים חברתיים, ראשי התאחדויות סטודנטים. והמספר הזה שאמרתי הוא בכלל לא כולל עצורים מעזה. אני מדבר על כ10,000 חטופים מהגדה המערבית בלבד, שבכלל לא קשורים לסבב הזה של המלחמה. כי ככה, כי זו השגרה שלנו לרסק את העם השני. וכן, בדיוק כמונו. נכון, הם פלסטינים, אבל גם להם יש אמא שמחכה להם בבית. גם להם יש ילדים שמחכים לראות את אבא. ישוחררו כל האסירים והחטופים לביתם עכשיו. את כולם עכשיו.